בעצם מדיטציה, תראו, יש כל מיני, אפשר להגיד, סוגים של מדיטציה ודברים, ואני באופן אישי, כמעט ממש שנים מתרגל באופן יומיומי, ממש המון שנים, כאילו יותר, אפילו לפני שהתחלתי לתרגל תנועה וזה, הרגשתי, כבר תרגלתי מדיטציה. כשמבחינתי, מדיטציה זה שום דבר אחר מאשר להתבונן. בסדר, להתבונן בנו. אבל להתבונן כאילו במקום אחר, בסדר? ויש לזה ערך אדיר, כי בעצם כל המשחק שלנו בחיים, כמו שדיברנו באיזשהו שלב, זה היכולת שלי כאילו לשלוט בתשומת לב שלי, כן? מה אני עושה עם התשומת לב שלי? בעצם במדיטציה הרעיון מבחינתי הוא להביא את התשומת לב למקום המתבונן. כן? בעצם יש לנו נגיד את המחשבות שלנו, נכון? שכל הזמן עובדות, אבל גם יש משהו בתוכנו שיודע את המחשבות האלה, שמודע אליהן. כן, she's aware of the thoughts. המקום הזה שיודע את המחשבות, זאת אומרת, נגיד עכשיו אני בלחץ, אז נכון, אני כל כולי בלחץ, אבל יש בי גם מקום שיודע שאני בלחץ. המקום הזה שיודע שאני בלחץ הוא לא בלחץ. הוא יודע שאני בלחץ. והוא בעצם, אם אפשר להגיד, הוא מקום ניטרלי. כמו הדבר שכאילו רואה את כל מה שקורה לי, והוא שם, והוא רק רואה את הכל. ואני מדבר גם עכשיו דברים, גם כאילו כמובן שאנשים מאוד מאוד חכמים אמרו לפניי, אבל גם שאני כבר, באמת, אני כמעט 30 שנה עשיתי יום יום, ואני כבר ממש מניסיון יכול לדבר על זה, שתמיד יש מקום שחווה את הדברים, אוקיי? ובעצם אם יש מקום שחווה את הדברים באיזשהו אופן, זה גם אומר שהוא מחוץ להם או גדול מהם, אחרת הוא לא יכול לראות. או אני מתוך משהו אני לא יכול לראות, אני צריך כאילו לצאת החוצה כדי לראות משהו. זה כבר קצת כאילו מסקנות, אבל גם קצת להבין את הרעיון של מה שאנחנו עושים. אז בעצם יש, יש בי נגיד מחשבות, ויש בי משהו שחווה או יודע את המחשבות ומכיר בזה שאני חשבתי עכשיו, שאני או זה או כל דבר, או שאני או רגשות או כל דבר כזה, יש משהו, יש לי את המקום הזה שיודע. ואז בעצם הרעיון במדיטציה בשבילי, בסדר? וזה מה שאני, זה כן, פה, זה מה שאני מציע. מזמין אתכם. זה כאילו יש שני שלבים למדיטציה. קודם כל, בזמן שאני עושה מדיטציה, אני מנסה להיות במקום הזה שמסתכל מבחוץ, שלא משנה מה בא, אני לא נכנס. הרי מה הכוונה שאני לא נכנס? נגיד אם יש לי עכשיו מחשבה, וואו, ומה יהיה, ואני צריך לעשות, אז אני מיד, זה מתחיל, אז אני אומר, רגע, אז אני אעשה ככה, ואני אעשה ככה, ואני אלך לשם, ואני אעשה את זה, ואם אני לא אעשה את זה, אז אני אלך לזה, ואחרי זה ככה, ויש לי עוד כל כך הרבה דברים, אני צריך לעשות דבר מוביל לדבר. במדיטציה אני מנסה לא להיכנס לאנרגיה הזאת, אלא להסתכל על זה. כמו שאמרנו, כמו השמיים, העננים חולפים דרכי, אני לא נכנס, אני לא נכנס לתוך הענן, אני מסתכל על העננים בחוץ. או אם אני, או אפשר, עוד דימוי שאני מאוד אוהב, זה כאילו הים, כן? כמו שאמרנו. אם אני הים, אז אני רואה את הגלים. אבל אני לא, אני יודע שאני לא הגלים. אני יודע שלא כל מחשבה שבאה לי, כל גל שעולה, אני לא צריך, ותיפול ותצא. אני הים. אז אני בתור ים יושב אחורה ומסתכל על כל הגלים וכל מה שעולה ויורד, ואני אומר, מגניב, כיף, בלי שפיטה, בלי כלום. אני, היכולת הזאת להסתכל על הדברים שעוברים עליי, בלי להפעיל שיפוטיות או בלי זה, וגם אם אני מפעיל שיפוטיות, אז גם על השיפוטיות להסתכל, כן? זה משהו מאוד מאוד מעניין, בסדר? שלאט לאט מתוך התרגול הוא מאפשר לי להיות מודע לעצמי בצורה הרבה יותר טובה ולעבוד עם זה בזמן אמת.
כן, כמו שנגיד אמרתי, אחרי זה אני בא, ועם, שוב, עם המשפחה זה תמיד הדבר הכי מורכב מהבחינה הזאת, אז בפעם הבאה שאחד מהמשפחה יעשה משהו שיגרום לי להיות נסער, אז אני גם יודע לי כבר לראות שיש בתוכי מקום שהוא לא נסער, או מקום שרואה את זה שאני נסער, ואז ברגע שאני רואה שאני נסער, אני כבר, הסערה הזאת היא לא אבסולוטית, אלא אני כבר מודע למקום אחר שיש בי, שהוא יכול להיות, כי אם אני רואה שזה נסער, אז גם יש גם את המקום האחר, ואז אני יכול לבחור להיות במקום האחר, שהוא פחות, שהוא אחר, ושאז התגובה תהיה אחרת. בסופו של דבר, מה שמשנה זה איך אני אגיב לדברים, בסדר? איך אני מגיב. זה, אני חי עם מה שאני עושה, לא עם המחשב, לא עם הדבר שעולה לי, בסדר? זה כמו, בצורה פשוטה, נגיד מישהו מעצבן אותי, בא לי לתת לו סטירה, נכון? אז בסופו של דבר, אם אני באותו רגע, אם אני מאבד את השליטה ורק מה שאני רואה סטירה, אני אתן לו סטירה. אם אני מרגיש שבא לתת לו סטירה, אבל אני מצליח, יש בי קול אחר שיבוא ויגיד, רגע, זה לא יהיה טוב, זה לא יעשה זה, זה לא יפגור, זה לא יועיל, זה לא מה שאתה רוצה, ובסוף אני לא נותן לו סטירה, אז בסופו של דבר, התגובה שלי, האי סטירה הזאת, מה שלא נתתי לו, עם זה אני בסופו של דבר חי. אז היכולת הזאת להיות מודע ולהתבונן, והדבר הזה, סתירה, זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות צעקה שאני פולט, זה יכול להיות רגש שאני שוקע אליו, כל דבר כזה. אז ברגע שאני מצליח לחוות, שוב, זה לא פילוסופיה, זה להרגיש את זה בזמן שאני יושב, להרגיש, לראות מחשבות שבאות, ושוב, בהתחלה כמובן אני אכנס אליהם וילך וזה, אבל ברגעים מסוים אני יוצא, ופתאום אני רואה, ואז אני רואה שהן עוברות, ואז פתאום אני רואה, רגע, זה היה נראה לי משהו שהוא גדול, אבל בעצם זה לא כזה גדול, או משהו שהוא כאילו, שאני חייב להתייחס, אבל הנה זה הסתדר בלי, או משהו שהוא ככה, כן? אני פשוט רואה את הדברים, וזה מאפשר לי פרספקטיבה הרבה יותר גדולה. אני חווה שאני גדול יותר מהמחשבות שלי. אני גדול יותר מהרגשות שלי. אני גדול יותר, אני פשוט חווה את זה. כי אני מצליח להסתכל עליהם, ושוב, זה לא שעכשיו יושבים ומצליחים זהו להסתכל, כמו שאמרנו, האגו, המיינד, הוא כל הזמן ינסה להזיז אתכם, ויגיד, זה לא הולך לכם, תמיד ככה במדיטציה בתך, כן? זה לא הולך, אין מה לעשות, איזה שטויות המדיטציה זה עכשיו, מה אתם עושים את זה, בשביל מה, מחשבות כאלה, אני מבטיח לכם שיבואו, כן? או דווקא כשיושבים לעשות מדיטציה, פתאום מלא, כל המחשבות באות, סבבה, זה מה שבא, זה טוב. אני יושב עכשיו, אני מחליט שאני יושב 2 דקות, 3 דקות, 4 דקות, מה שלא יהיה. בסדר? ועם זה אני עובד. אז זה שלב אחד, לתרגל, ואני מציע יום-יום, גם אם זה ממש קצת, לתרגל את זה. ככל שתרגלו את זה, זה יעזור לכם אחרי זה בהכל. כי בעצם אתם מתרגלים תשומת לב. איפה התשומת לב שלכם? האם התשומת לב היא בתוך הדברים, או להתבונן עליהם? בסדר? זה תרגול, כאילו שוב אמרנו, מי ששולט בתשומת הלב שלו הוא האדון לחיים שלו, הוא לא האדון לגחמות של מה שקורה. אז זה תשומת לב, זאת אומרת, זה השלב הראשון במדיטציה. בשלב השני, בעצם אנחנו כבר רוצים להסתכל, אם אנחנו אומרים שפה קורה מה, כל מה שמתרחש אצלנו ויש משהו שמכיל או רואה את כל הדברים האלה, בשלב הבא אני כבר רוצה לא להסתכל ממנו על הדבר, על ה... כאילו, נגיד כזה המתבונן או המודעות הזאת, עליה אני מסתכל על הדברים שקורים, אלא אני רוצה להביא את התשומת לב למודעות עצמה, למתבונן הזה, לדבר הזה שחווה אותי, שאמרנו שהוא לא מושפע מכלום. הוא לא מושפע משום דבר, הדבר שמתבונן, כן? אני בלחץ, מי שיודע את זה שאני בלחץ, הוא לא בלחץ. אז אני לאט לאט רוצה גם ללמוד ולהתחבר אל המקום ההוא, שהוא לא, הוא לא תלוי בשום דבר. הוא זה שהוא לא בלחץ. ולאט לאט גם אליו להביא תשומת לב, להבין שהוא חלק ממני. שבכל זמן שיש בי כל מיני דברים, יש בי מקום שהוא לא מושפע מכלום. כמו קרקעית האוקיינוס, שלא משנה איזה גלים יהיו למעלה, היא... כמו השמיים שבלי קשר לעננים, לא משנה איזה עננים ושערות יעברו, השמיים הם שמיים. אוקיי? אז אנחנו נעשה עכשיו
זה הבסיס. אנחנו נעשה תרגול של 5 דקות, רק 5 דקות. שוב, אני משתדל, לא משנה כמה אני עושה, בסדר? אני משתדל הרבה. אתם תעשו כמה שמתאים לכם, אבל זה מה שחשוב, בסדר? אם אתם יכולים 3 דקות ביום, 2 דקות ביום, כן, חצי שעה, שעה, מה שמתאים לכם, זה מה שתעשו. זה כן טוב, לא, גם מצד אחד לא להכריח, לא להתחייב. מה שאני קורא לו סינדרום הוויפאסנה, אני לא יודע אם שמעתם על הוויפאסנה. כשבאים לוויפאסנה, הם אומרים, אתה צריך לעשות, אתה עושה שם קורס 10 ימים, ואז אומרים לך, אתה צריך לעשות שעה בבוקר, שעה בערב. ואז אתה עושה, יאללה, טוב, אתה עושה שעה בבוקר, שעה בערב, אבל כאילו, מי יכול לעשות שעה בבוקר, שעה בערב? ואז בשלב מסוים, כאילו, לא מצליחים, ואז עוזבים את זה. אז אני לא רוצה שזה יהיה. תעשו כמה שאתם יכולים, גם אם זה דקה, תעשו דקה. אבל תעשו, תתרגלו. ולאט לאט, זה כמו כל תרגול, הוא לאט לאט יתפתח ותוכלו יותר ויותר להכיל אותו ולעשות אותו שוב ברמה כזאת שאני לפעמים, אני יכול, יש לי מדיטציות שאני כאילו פשוט לא רוצה לקום, די, אני כאילו שעה, שעתיים, אני די, אני כאילו מבחינתי אני יכול כל היום. אבל זה עניין של תרגול, זה לא איזה מטרה כזאת לעשות הרבה. עכשיו אני אראה לכם, יש לי פה, מדיטיישן טיימר, אתם רואים את זה? מדיטיישן טיימר, לחץ עליו, ופה אתם רואים את זה בראי, אבל זה הולך ככה, ואז אפשר לבחור כמה זמן עושים. אני אשלח לכם קישור לאפליקציה הזאת, בסדר? עכשיו אנחנו בוחרים 5 דקות, בסדר? ואפשר גם לבחור מספר בדיוק כמה שאנחנו רוצים. זאת אומרת, אתם יכולים, אם סתם זה, אני יכול לבחור עכשיו 18 דקות. כן, היה לי פה עכשיו 36, הייתי לפני שיעור, היה לי בדיוק זמן, רציתי לעשות 36 דקות, אבל לא משנה. עכשיו שמתי 5 דקות. בסוף ה-5 דקות יהיה, הוא עושה כזה דונג חמודי. בסדר? אז עכשיו אני אלך שם לשבת, אני אשים את זה, אני אדבר קצת, אשים את זה, ואז אנחנו פשוט נהיה בשקט. יכול להיות שאני אגיד תוך כדי דברים שעולים לי, רק כדי לתמוך בכם בעיקרון, כדי כאילו להחזיר אותנו לא לאבד. נורא חשוב לי להגיד, רק עוד שנייה אחת שמתחיל, נסו להיות איתי את החמש דקות האלה, גם אם אתם מרגישים שבחמש דקות האלה זה המיינד הכי מטורף שהיה לכם אי פעם, תהיו בזה, בסדר? תהיו, זה רק 5 דקות, זה עובר מהר. אנחנו פה כבר מעל שעה וטס לנו. עוד דבר רק אני אגיד עכשיו, בסוף המדיטציה, אני כמובן מוריד מתקפיים במדיטציה, מה שאני מאוד אוהב לעשות, כאילו, אז בכל זאת אתם תראו לאט לאט, זה מין מימד קצת אחר, בסדר? אז כאילו רוצים לחזור לגוף, אז אני אוהב לשפשף את הידיים, לשים אותם ככה על הידיים, גם קצת אנרגיה שבאה, קצת כאילו לגעת, להחזיר את עצמי לגוף, כן? ואז מה שאני אוהב לעשות, אני פותח את העיניים בתוך כפות הידיים שלי, בסדר? כי אני רואה די חושך על כפות הידיים, ואז לאט לאט אני מתחיל להרחיק את הידיים, וכאילו הדבר הראשון שאני פוגש במציאות זה את הכפות ידיים שלי, וממנה את כל העולם. אוקיי? אז זהו. אני מראש אגיד שנראה לי שאחרי מדיטציה אני כבר לא אדבר. אני רק אגיד לכם תודה ויסגור, ויאללה, let's do it. לגבי הישיבה. כן מומלץ בישיבה, זה לא צריך להיות ישיבה כזה, זה משהו מיוחד. אני כן, אני שוב מתרגש שנים, אז כבר די נוח לי. אני אוהב לשבת על כרית כזה, על משהו שקצת מגביה. אתם יכולים לשבת את זה על כיסא, אתם יכולים לעשות את זה עם להישען, אם אפשר בלי להישען, קצת יותר עדיף מבחינת השדרה. אבל אם אתם צריכים להישען, תישענו. המטרה היא פה לא לשבת כמו שהישיבה לא תהווה בעיה, בסדר? אם אתם צריכים תוך כדי ה, אם אתם צריכים תוך כדי לשנות, תשנו, בסדר? לא להתמקד בישיבה, להתמקד ב, להיכנס פנימה ולחוות את הדברים, אוקיי? אז תשבו לכם בנוח, גם ידיים איפה שנוח, אני בדרך כלל לא שמתם על הברכיים או פה, כן? הישיבה היא לא העניין. בסדר? אז אני אחכה דקה שתשבו לכם.
שוב, מי שיש לו משקפיים, להוריד משקפיים. ולעצום עיניים. ואני אתחיל, יהיה לכם יותר קל היום, כי חלק מהחמש דקות גם יהיה דיבורים, אבל אני אעביר לכם את הזמן. אבל הנה, עוצמים עיניים, אני לוחץ על הטיימר לחמש דקות. כשתשמעו את הגונג, אתם תשמעו אותו כמוני, ופשוט לאט לאט תקומו. אל תחכו שאני אדבר. אני אחרי מדיטציה, גם עוד דבר, אני לא אוהב לדבר מיד אחרי מדיטציה. אני אוהב לאט לאט לחזור למציאות, לקחת את הזמן. יאללה, מתחילים. אנחנו פשוט יושבים, משחררים את העיניים, פשוט שמים לב מה בא. יכול להיות שלרגע אחד לא יבוא כלום, אנחנו מסתכלים על הכלום הזה, הכלום הזה הוא המון. המרחב הזה שיש, זה כמו השמיים. ואנחנו נוכחים במרחב. כן, המקום הכאילו שחור הזה, הוא בעצם, הוא כמו המרחב שבתוכו הכל יקרה. מנסים לשחרר את העיניים, זה לא קשור לעיניים. כמה שאפשר לשחרר, ממש לתת להם לשקוע. ופשוט לשים לב מה צף, מה עולה. שוב, אם לא יעלה כלום, סבבה. אם עולה מחשבה, אני מסתכל עליה. אני מנסה לא להיכנס לתוכה, אלא להסתכל עליה מבחוץ, לתת לה לעבור. עולה רגש, מסתכל עליו. מנסה לא להיכנס אליו, אלא לתת לו לעבור. אני המתבונן. אני לא מה הסאבג'קט, אני לא האובג'קט, אני הסאבג'קט. כן? אני לא המחשבות שעולות לי, אלא אני זה שמתבונן בהם. כמו מסך של טלוויזיה, אז אני יכול לראות את המסך, ואני יכול להסתכל על כל מה שמוקרן על המסך. אני מתמקד במסך. כל מה שבא זה טוב. הגוף משוחרר, ברגע שאני מזהה שמחשבה סחפה אותי איתה, שנשאבתי לתוך התוכנית טלוויזיה במקום להיות על המסך, או זה שמתבונן בתוכנית, ברגע שתפסתי בלי שיפוטיות, אני פשוט חוזר ומתבונן מבחוץ. מה זה הבחוץ הזה? אני לאט לאט מבין. מה זה המקום בי שרואה את המחשבות והוא לא חלק מהן. ננסה להיות בו ומשם לראות את המחשבות. או את הרגשות או את כל מה שחולף. אם זה מאוד ברור לי, אני יכול, כמו שאמרתי, גם לנסות להסתכל על המתבונן. להביא תשומת לב אליו.
הצלצול לאט לאט, אפשר לצאת, מי שרוצה להישאר, המשיכו. תמצאו את הדרך הטובה לכם, מי שרוצה. לסיים, אז תמצאו את הדרך לחזור לגוף. מה זה?